בוקר טוב לכולם, יום רביעי, 23 באוגוסט, השעה עכשיו 9:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, גלים קטנטנים הבוקר בגובה 10 סנטימטרים בהתקפות. מי שנהנה מהים הזה זה בעיקר ילדים, קייטנות הגלישה וסאפים שבאים לחתור. מחר, יום חמישי וגם ביום שישי לא צפויים לנו גלים, הים יהיה כמעט פלטה לגמרי. ביום שבת גלים נמוכים ולא מסודרים של עד 20 בהתקפות. ובימים ראשון ושני גלים של 20-20 פלוס בזמן של 6 שניות. אז זה מה שצפוי לנו בימים הקרובים, עדיין לא רואים איזשהו סואל באופק, משהו רציני, עדיין הגלים הנמוכים האלה. לא אופייני בכלל לסוף החודש אוגוסט ים כזה נמוך, ובכלל כל הקיץ הזה הים בקושי עבר את החצי. אני מקווה שבהמשך התנאים ישתפרו, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, הרשמו כמנויים לערוץ, ושיהיה לכולם יום טוב.